פניאבלובסקי. פניאבלובסקי, ואולי אדם תזכיר לנו כמה בתים קראנו, 2 או משהו? אז אני רגע אשתף מסך פה. כן. כולם קיבלו את הקובץ של פניאבלובסקי, נכון? ששלחתי. כן, כן. אנחנו קראנו את 2 הבתים הראשונים, זה אני יודע בוודאות. כן, אני ביקשתי, אני לא יודע אם יכולתם לעשות, שתדפיסו את זה אצלכם, שנוכל לעבוד גם עם הנייר. מישהו מכם עשה את זה? אני הדפסתי, בלה. אני לא יכולתי להדפיס. בלה, יופי. יהודית עוד לא, ויאיר? כן, הדפסתי. הדפסת. כן, הדפסתי. אז ברגע שלכל אחד יהיה הנייר, זה יעזור לכם, כי אנחנו נעשה תרגיל. התרגיל יהיה, אם אני צודק, ואדם יגיד לי, בדפוס יש קמץ תחת האלף באו, ויש פתח, אבל אין רפה על הפי. נכון. ואין פתח תחת 2 יודים במילה עם I, עם הדיפתונג I. זה נכון? כן. אז מה שאני מבקש, מי שיש לו כבר הנייר, תיקחו, אם יש לכם את אדום זה יותר טוב, זה בולט יותר. אנחנו קוראים, ומי שיקרא, ברגע שהוא ימצא מילה שחסר לה אחד הסימנים הדיאקריטיים, יכריז, למשל אם כתוב פון, אז יגיד פון, פי רפה. ברגע שהוא אומר פי רפה, שיעשה קו על הפי בדפוס. זה עניין של תרגול כמו בחיידר, כן? שהיד והמוח עושים את התנועה וכותבים את הפתח למעלה, למטה, ואני מאמין שזה עוזר כדי להפוך אוטומטית את ההרגל לכתוב באוטוגרפיה מודרנית. אז קראנו את 2 הבתים הראשונים, ושלמה היום עוד לא הגיע? עכשיו הוא נכנס. יופי. אז אם הוא כבר יכול לשמוע או לדבר, אני רוצה לשאול אותו אם גם הוא הספיק להדפיס את פניאבלובסקי. שלמה, אתה מדבר? אתה מדבר אליי? כן, האם הספקת מה שביקשתי? בוודאי. יופי. בוודאי. אז לפני שנכנסת אמרתי שאנחנו קוראים עכשיו את פניאבלובסקי, אבל מי שיש לו כבר נייר, שיקח אם אפשר את אדום, אם אין לו אז סתם את או עיפרון, וברגע שכל אחד מכם קורא, יכריז על הסימן שהוא מוסיף בטקסט. טוב. מה זאת אומרת להכריז על הסימן שהוא מוצא בטקסט? כן, לא שהוא מוצא, אלא שהוא רושם על הנייר. אם אתה קורא מילה ואומר פון, ובדרך כלל בדפוס הזה שקיבלתם, אין רפה על הפי. הבנתי. אז אתה מוסיף ומכריז שהוספת. ואני הסברתי את ההיגיון של הבקשה שלי, שזה כמו כשלומדים בחדר. להרגיל את היד ואת המוח לפעולה אוטומטית, כן, שאתם עושים כשאתם מוסיפים את הסימן על הנייר, ואני מאמין שזה עוזר לכם אחר כך לכתוב באורתוגרפיה מודרנית כמו שצריך. אז אדם, מהו הבית שצריך להתחיל, ויאיר יתחיל?
No shame is zu singen, זה הבית השלישי, ואני סימנתי אותו עכשיו, כולם רואים? No shame, כן, כן. אז יאיר, כן, תתחיל. אדם. כן. no shame ist zu singen von Blumen und Mädlach. Jablonski, doch ist nicht kein Mädel, kein Blum. Anoi ist Jablonski, Agoi ist Jablonski, Agoi mit der Besen. Was nicht in der Kirch von Kaffeehaus Aros. אוקיי, תקרא שורה ראשונה. Zu singen von Blumen und Mädlach. רק זה יפה לשיר על פרחים ועל בחורות. מה המילה הראשונה ביידיש שם? נור, רק. נור. נור, אבל. נור, נכון. פה זה אבל, נכון. נור, אבל שורה שנייה. Jablonski, doch ist nicht kein Mädel, kein Blum. הרי Jablonski הוא לא פרח והוא לא בחורה. הלאה, שורה שלישית. הגוי זה יבלונסקי, הגוי מתאבסן. הוא גוי יבלונסקי, גוי עם מעטתה. כן. Was nicht in der Kirch von Kaffeehäuser rum? לא הבנתי את השורה. ווס? Was nicht? גייט. גייט. Was geht in der Kirch? Der Kirch von Kaffeehäuser? מה מתחולל? לא. תראו, אני אמרתי כבר בפעם שעברה, צריך לתרגם שורה בנפרד, אבל בקשר לשורה הקודמת. אם הוא אמר, אגויז יבלובסקי, כן, ווס גייט דר קיך, גוי הוא יבלובסקי שהולך במטבח ומטאטה, ווס, עדיין מדברים על מה שמו, יבלובסקי? כן. אז אבוס זה לא מה, אלא כן? גוי אשר, כן. כן? תקרא את השורה עוד פעם, ווס. באיזה? את השורה, כן. Was geht in der Kirche von Kaffeehäuser rum? Besen? אשר הולך, שמסתובב במטבח. מטבח. in der Kaffeehäuser rum, מסביב לבית קפה. באיזה? was nicht? רגע. Was geht, חכה, רק רגע. Was geht in der Kirche von קפה ארום? קפה ארום. אז השאלה שלי, יאיר, היא, מהו הפועל כאן? הפועל זה... ארום גיין. עכשיו יאיר מתרגם. ארום גיין. כן. עכשיו יאיר מתרגם. ארום גיין, אם ככה, התרגום לא צריך ללכת שהולך במטבח, אלא was geht ארום in der Kirche von Kaffeehaus. מה זה ארום גיין ביידיש? ארום זה אולי מסביב. כן, שמתהלך, היינו מתרגמים שמתהלך במטבח, כן, של בית הקפה. שורה הבאה או שזה הכל? כן, עכשיו לא, זה הכל, עכשיו יש בית חדש. זה בית חדש. אנה, הבית הבא.
זין, בשבילי בפעם זה הבאה, קשה. רגע, בפעם הבאה תביא ווליום, כן? אוקיי, הלאה. כן. ולריאנה. ולריאן. זין. אוי, ולריאן, רגע. מי אמר ולריאן? אני יודע, יש בפולין עכשיו ולריאנה, זה... אוקיי, אז רגע. לפני מלחמה זה היה ולריאנה. יופי. אז אנה הזכירה לי, היא אמרה ולריאן. אני חייב לספר לכם. אהרון צייטלין, המשורר והעיתונאי והדרמטורג וההוגה דעות ביידיש, אחד מגדולי סופרי יידיש בפולין בין שתי מלחמות העולם, ואחר כך הוא היגר לארצות הברית. אהרון צייטלין כתב פעם בעיתונות יידיש בפולין. הוא כתב פרודיה וצחק מהנוער הפרוגרסיבי בפולין. הנוער היהודי הפרוגרסיבי, המהפכני, האנטי-דתי. והשם של הפליטון הזה היה ווס ינטה די פרוגרסיבה und Moishe der halb intelligent tun ton schmuesen wegen ważne Materies. מה ינטה הפרוגרסיבי ומשה החצי אינטליגנט משוחחים על נושאים חשובים, כן? והוא צוחק, למשל, הוא מתאר את מוישה הלב אינטליגנט, מגיע לבקר את ינטה די פרוגרסיבה. הוא בא וזורק לה על השולחן ז'ורנל ביידיש. והז'ורנל נדמה לי שזה היה ווכנשריפט, לא ווכנשריפט, שכחתי את השם, משהו כמו ביכר שריפט או משהו כזה, והוא אומר לה, תראי, יש פה שיר של ישראל שטרן. ישראל שטרן היה משורר ביידיש דתי. אז הוא זורק את זה לשולחן בגועל נפש, כן? כי הם שניהם אנטי-דתיים, והוא מדבר איתה, תראי איזה דבר נוראי, כן? כותבים פה על אלוהים, וגועל נפש, ועוד כל מיני דברים, הוא מספר לה, אנטי-דתיים, והוא אומר, איך הם יכולים לכתוב על אלוהים בתקופה של פרוגרס, של אירופלנים, ושל התקדמות וכלכלה, כן? וינטה הפרוגרסיבית אומרת, אתה צודק, ואז הוא אומר לה עוד משהו, שהוא נגד המנהגים שיהודים דתיים עושים, והוא מספר לה כל כך הרבה דברים נוראים שהיהודים ששומרי מצוות עושים, שהיא כמעט מתעלפת. וברגע שהיא מתחילה להתעלף, הוא מגיש לה טיפות ולריאן. אוקיי. אז אנה. mit Valeriana. Sein Äußern, sein verschämt dich. Es zwingt dich zu glauben. Okay. Als Gott hat dem Menschen von Blatte gemacht. Blotte gemacht. Es zwingt
dich zu glauben, als Gott hat die Blote verknoten mit Sage ist mitten der Nacht. Inmitten der Nacht. Der Nacht, mitten der Nacht. Sein Eisen verschämt dich. It's to be shamed, verschämt dich. שורה ראשונה, זין אויזן פרשמת דיך. תתחיל לתרגם מההתחלה, לא ממילים שאת יודעת. זין אויזן. זין אויזן, כל אחד לבד בזמן שלה. כן, זין אויזן. מה זה אויזן, את יודעת? אויזן, it's the... לא, אל תגידו, תיתנו לאנה לחשוב. כן, מה זה אויזן? אם את יודעת, אם לא נגיד לך. כן, נכון, אני שכחתי. אוקיי, יש לך במילה אויזן שני חלקים. יש לך אויס ויש לך זן. try to guess, תנסי לנחש. מה זה יכול להיות אויס זן? זן ביידיש זה לראות, נכון? כן, כן. ואויס זה מין פרפיקס החוצה. לראות החוצה, זין. To see out? No. המראה שלו. המראה שלו. To looks like, נכון. זין אויזן, המראה שלו. It's like imagination, כן? It can be like something... His image. His image. זין אויזן פרשמת דיך. פרשמת is to shame, to be shamed. נכון, כן, דיך. דיך, his. לא, דיך, אותך. אותך, נכון, אותך. אבל עכשיו, השאלה היא, תרגמנו באופן מילולי, אבל מה זה אומר? זה די מסובך. It's complicated. איך היית מסבירה את השורה, זין אויס זן פרשמת דיך. המראה שלו מבייש אותך. וואלה. מה זה אומר? זה מאוד מסובך. It's meaning then his look, it's to make him... לא to make him, to make you, זה כל הבעיה. Makes you to be ashamed. מי יכול לעזור לאנה? כן, עכשיו אני הבנתי. מה הבנת? תספרי לנו מה הבנת. His look make me dich. It's like me, to make me to be shame. Right. זה צורה ביידיש לא פשוטה. אני לא יודע מי יכול להגיד את זה בעברית. רבותיי? מה זה צווינג? אני מתבייש באיך שאתה נראה. בדיוק. מה שאלת? איך שהוא נראה. שלמה, מה שאלת? מה זה צווינגט? רגע, זה בשורה הראשונה? כן. כן. צווינג, מכריח אותך. לא, צווינג זה מכריח. אז רגע, אני פספסתי את המילה הזאת. זה צווינג מכריח אותך, בסדר. המראה שלו, של פן יבלובסקי, מכריח אותך להרגיש אשם. לא, להאמין. לא, להאמין. אולי תקראו את השורה ביידיש, שלמה. zu gläuben, dich zu gläuben. אבל חבר'ה, החלק הראשון של המשפט, זין אויזן פרשם דיך. אז על זה דיברנו קודם. אתה שאלת על שורה אחרת.
אנחנו זאת מדברים השורה. רק על השורה הראשונה. השורה הראשונה, המראה שלו מבייש אותך. אני רוצה שתסבירו לי מה זה. בעברית. כן. אני חש בלה, בושה נראה לי למראהו. מה? אני חש בושה למראהו, כשאני רואה אז- אותו. אז אני שואל אתכם, כן? אני עושה את עצמי שאני לא מבין, ואני אומר, אז מה אכפת לי אם המראה שלו יכול לבייש אותי? זה המראה שלו, מה יש לי קשר איתו? בן אנוש, הוא כנראה נראה מושפל. לא, למה למה אני, הקורא, צריך להרגיש בושה איך שנראה פן יבלובסקי? זה מתחיל עכשיו בחצי השני של השורה, נראה לי הוא מסביר את זה. מה זה החצי השני? הוא מכריח אותי רגע, יש פה פסיק. Es Zwinkel dich zu gläuben, als Gott hat den Menschen von Blote gemacht. סליחה, זה השורה השנייה או זה החלק של השורה הראשונה? בחלק של השורה הראשונה. ראשון, רגע, חבר'ה, קודם כל אני רימיתי. זה החצי השני של השורה הראשונה, פסיק השורה השנייה. פלוס השורה השנייה. לא, אני רק מדבר על השורה הראשונה, ואני עושה את זה בכוונה. אני יודע שאחר כך בא הסבר, אבל לפני שאנחנו רואים את הצווינגדיך ואת השורה השנייה, אם זה אמנם יש שורה שנייה כזאת, אני רוצה לדעת אם אני יכול to make sense מהשורה הראשונה לבד, בלי השורה השנייה. כאשר אני אומר, זין אוי זין פרשמת דיך. כן, אז מה זה אומר? בלי הסבר אחר כך. הוא נראה כל כך עלוב, שאני בתור ישת, שבן אנוש יכול להיראות כך. אבל למה אני אשם? אני לא אשם, לא אשם, אבל אני מתבייש. כתוב עדיין, לפי דעתי עדיין אין את ההסבר לשאלה שלך. בגלל שההסבר נמצא בהמשך, בגלל שזה מכריח אותי להאמין שלמה, אני לא רוצה את ההמשך. אני רוצה להבין רק את השורה הראשונה, האם ממנה אפשר להסביר מה קורה. קודם כל, אני חושב שמעניין לשים לב, לפני שאנחנו ניגש לזה, שיש דיאלוג בתוך הטקסט. יש אני אתה בתוך הטקסט. יפה. המראה שלו מבייש אותך. נכון. כלומר, ברגע שאתה רואה אותו, אתה תחוש בושה למראהו. אז המשורר מדבר אל הקורא. האני השירי פונה אל הקורא, בלי להגיד אתה, אבל מבייש אותך. אז השאלה שלי, ובלה התחילה להגיד את זה, אבל נעצרה לקראת הסוף. מה זה אומר, השורה הזאת? בלה, התחלת. כן, בתור בן אדם, יש לי איזושהי חובה כלפי בני אדם אחרים, שלא יהיו במצב כל כך עלוב. בדיוק, זה העניין. אולי יכולתי לעשות משהו כדי שהוא לא ייראה ככה. בדיוק, זאת אומרת, השורה הזאת נובעת מתוך אחריות שעל האני השירי מרגיש לכל האנושות. איך ייתכן שאתה הקורא, כן, חי בעולם שמאפשר שהפן יבלובסקי הזה נראה כמו שהוא נראה. יש כאן איזו פנייה הומניסטית, כן? כן. לא דווקא יהודית. שורה שנייה. Es zwingt dich zu glauben, als Gott hat den Menschen von Blote gemacht. אוקיי, תרגום. Es מכריח אותה. אותך. To glauben. כן. אותך. כן, to believe, to glauben. כן. אז גוד.
as God, as the God, לא, hot them, שאלוהים, כן, שאלוהים, כן, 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 the God, hot them mention, they make the people, קודם הפועל, איפה הפועל כאן בשורה הזאת? hot, לחשו לך, הוד גמח. gemacht. אוקיי, אז מכריח אותך להאמין hot gemacht, he made it. כן, עשה את האדם מבוץ. בלוטה. gemacht. אוקיי, אז עכשיו, רגע, יש לנו כאן בשורה השנייה, הסבר יותר ברור למה אני כקורא צריך להתבייש. כי פן יבלובסקי נראה לא כבן אדם, אלא כאיזה בובה שעשו אותה מבלוטה. בוץ. זאת אומרת, הוא לא נראה בן אדם, הוא נראה מרוח עשוי מבוץ, בן אדם לא נראה עשוי מבוץ. עד כדי כך, אני הקורא צריך להתבייש שאני חי בעולם איפה שנותנים שיצור אנוש, כמו פן יבלובסקי, ייראה ככה. עכשיו, אני לא יודע אם אתם יודעים, כאשר שלום עליכם התחיל לתרגם ליידיש את ספר קהלת. כן, הוא לא תרגם את כל הספר, הוא התחיל רק. אז בספר קהלת מתחיל הבל הבלים אמר קהלת. ושלום עליכם תרגם. בלוטה שבבלוטה עוד גזוקת קהלת, אלץ איז בלוטה. כן? את המילה הבל, דבר לא חשוב, הוא תרגם כבלוטה. זאת אומרת, אם אנחנו זוכרים איך שלום עליכם מבין את המילה בלוטה בשביל העברית הבל, אז כאן מה שמוישה לייב הלפרין אומר, כן, שפן יבלובסקי נראה כמו איזה יצור לא חשוב בכלל. שורה שלישית, אנה. Es zwingt dich zu glauben. It's pushing you to believe. כן. As Gott hat die Blote, as the God hat die Blote. לא, מהו הפועל? קודם, אם את רואה הוט, תחפשי את הפועל המלא. הוט בלוטה פרקנוטן. פרקנוטן. הוט פרקנוטן, בלי עין. הוט פרקנוטן. מה זה פרקנוטן? It's full up, to full up of something on... לא to full up, כשאת לוקחת פלסטילין... אני שכחתי באנגלית, it's like to be cover. לא? לא, כשאת לוקחת פלסטילינה... נכון. ומפלסטילינה את עושה צורה של משהו, זה קנטן. נכון. ללוש. שאלוהים לש את האדם הזה מבוץ, הוא לקח בוץ. כן, אני שכחתי באנגלית, כן, פלסטלינה, כן, נכון. ועשה ממנו, אדם, איך נגיד באנגלית ללוש? need. איך? K-N-E-E-D. K-N-E, נראה לי K-N-E-A-D, אבל לא, את צודקת. איזה מילה? need, אבל לא, זה מתחיל עם K, אבל זה silent K, לא שומעים אותה. אוקיי. אז נכון, אני הבנתי בפלסטלינה, כן. עכשיו. לש את מצזה.
אני לא יודע מה זה בעברית סאזה. סאזה it's black from the, when you, the carbon, when you, כן? בעברית אנחנו אומרים שאלוהים לש את המד, את הבלוטה, כן? כן, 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 אני שכחתי בעברית, it's the black, כן, נכון? פיח. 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 הוא לש את הבוץ, ומה הוא עשה עם הסאז'ה? It's the black saza like the night. The nacht. כן, כן, בסדר. זה הפיח. אנה, הוא הרבב את זה עם קופץ'. כן. קופץ' בפולנית פיח. פיח, נכון. טוב, בסדר. אז תקראי עוד פעם את השורה כולה ביידיש. Es finden dich zu gläuben als Gott. Zu gläuben verknaten mit Satze inmitten der Nacht. כן. In the midnight of the night. כן, כן. זה הבית? כן. אוקיי, ולבית הבא. זהו. זאת אומרת שפן יבלובסקי נראה קצת שחור, לא מפני שהוא כושי, אלא מפני שחייו כל כך קשים, שהוא נראה לגמרי ללא צבע. בלה, הבית הבא. אדם, אתה יכול להעביר? אוקיי. Amol hat Jablowski sich täglich geboten, gewinn ist sein Bodstub von Marmor und Gold. Wow. Gebracht haben Diensten von Bergquell das Wasser und warm gemacht, wie der Pan hat gewollt. שורה ראשונה ביידיש. täglich geboten. בעבר. המול... תקראי ביידיש את השורה קודם. מה זה שורה קודם? לא שמענו אותך. מהבית? תשמעי, השיטה שלנו שקוראים ביידיש שורה ואז מתרגמים אותה. כן, כן, אני קראתי אבל לא שמעתם אותי. לא שמענו. כן, האינטרנט שלי לפעמים מפשל. אוקיי. המול הוט יבלובסקי זיך täglich geboten. תרגום. עכשיו, המול זה מילה אחת, זאת אומרת שבעבר... נכון. יבלובסקי היה מתרחץ כל יום. זאת אומרת, אנחנו מבינים מזה שבבית הקודם הוא נראה שחור מסאז'ה ובוץ, כי הוא לא מתקלח ולא מנקה את עצמו במים. הלאה. סליחה, בלה, גבודן, אני לא מצאתי גודן. להתרחץ. בס. order, it's like the order. זה בפרטיציפ. זמן עבר. זיך בודן זה להתקלח עם מים. להתרחץ. גבודן, זמן עבר. כן. אז פעם הוא היה מתרחץ כל יום. טוקטן. שורה שנייה. Gewinn ist sein Bodstub von Marmor und Gold. בית הרחצה שלו, המקלחת שלו, הייתה משיש וזהב. משיש ומזהב. זאת אומרת, הוא היה אדם עשיר, לא כמו עכשיו. שורה הבאה. Gebracht haben Diensten von Bergquell das Wasser. רק רגע, אני חוזר לשורה הקודמת. בוט שטוב, כמובן שתרגמת נכון, אבל למה שטוב? כי זה היה אולי מחוץ לבית? לא. שטוב, רגע. זו הייתה שאלת פרובוקציה, כי לא חייב
אתם לא חייבים לזכור כל מה שדיברנו במשך 53 פגישות. מה אמרת? מי זה היה? יאיר? בית מרחץ. לא, אני שאלתי, כן, זה הכל נכון, אבל מה זה המילה שטוב? למה שטוב? זה בית מרחץ, שטוב זה בית. סליחה? שטוב זה בית. לא, זה כל העניין. באחת הפגישות, לפני שיאיר ולפני ששלמה הגיעו, אני הסברתי שבטקסטים ביידיש במאה ה-19, המובן הראשוני של המילה שטוב, אמנם הכוונה הייתה לבית, אבל באופן מילולי היינו חייבים במאה ה-19 לתרגם את זה חדר. כי יהודים בליטא, אני לוקח את זה מטקסט בליטא, היו חיים בבית שהיה לו חדר אחד, שבתוך החדר היה גם המטבח וגם המיטות, וגם הפייקליק המחמם בחורף וכו'. במובן הראשון, שטוב זה היה בית, אבל זה היה בנוי מחדר אחד. ולכן, עד היום, למילה שטוב יש שתי משמעויות. המשמעות הבסיסית זה חדר, והבוט שטוב כאן זה חדר הרחצה. מכיוון שפני יבלובסקי היה אדם עשיר בעבר, היה לו לא בית רחצה, היה לו חדר רחצה גדול בתוך הבית שלו. טוב, סליחה על הדיגרסיות. כן, אדם, אתה צדקת, ניד זה K-N-E-A-D. לא E-E-D. כן, אוקיי. אוקיי, אני ממשיכה. Gebracht haben Diensten von Bergwall das Wasser. כן, תראו. המשרתת הביא... לא, כתוב דינסטן, לא כתוב דינסט. משרתים. משרתות. משרתים, אוקיי. לא, זה לא ככה. משרתים זה דינר. משרתות זה דינסטן, אוקיי. אוקיי. אז משרתות הביאו ממעיין בהר את המים. את המים. שורה הבאה. Und waren gemacht, wie der Pan hat gewollt. כן. כמו שהאדון רצה. הדינסט, אתה אומר משרתות, כי בגרמנית דינסט זה משרת. לא, תשמע, אנחנו מדברים ביידיש, לא בגרמנית. עכשיו, אדם למד גרמנית, ואתה אומר שדינסט, לא, דינסט בגרמנית, עד כמה שאני יודע, זה שירות בצבא, דינסט. אבל זה גם מלצרים. יש לי חבר בגרמניה ששם משפחתו הוא קליינדינסט, ואמרו לי שזה כומר כי הוא משרת של אלוהים. לא, זה שירות קטן. אני חושב שמה שתרגמו לך, אם אני לא מומחה לגרמנית, אבל אדם יותר מומחה ממני פי 10. מה אתה אומר, אדם? איך אומרים משרת בגרמנית? דינר, לא דינסט. לא, זה לא דינר. זה לא דינר. אז איך אומרים? יש שמות. סליחה, דינסט עד כמה שאני יודע, זה השם המופשט של שירות. רגע, אני אביא את המילון שלי. במקרה הכינותי מראש. טוב מאוד. אנחנו פה מייסדים אקדמיה קטנה. גוולט is גוואלט? סליחה, מה השאלה? גוולט is גוולט. איפה כתוב גוולט? How he wanted. They wanted, כן. They heated the water
as the Mr. Pan Jablonski, רצה, כמו שהוא רצה. כן. אז פרופסור, אתה צודק, המילון אומר שהמילה דינסט היא או שירות או משרתת. כן, בדיוק. תראה, אל תסתמך אף פעם על מה שחברים אומרים. תמיד צריך ללכת בכל כיס עם מילון משפה אחת בכיס השני. כן, אסור לנו להסתמך על מה שחברים אומרים. כן. אדם, מצאת את המילון שלך? כן, כן. לפי קאסלס, הישן שלי, מאוד יש להגיד, דינר זה מלצר או משרת או... בדיוק, בגרמנית. זה מה שאמרתי. ודינסט זה service, employment. כן, זה העניין. אוקיי. בלה ממשיכים. סליחה, פרופסור, בלה, פרופסור, the dienst זה היה כמו דינגס, in the Warsaw, in the shop, it was like the dienst von פריזייר, נכון? תראה, דינסט פון פריזיר זה לא בדיוק, מכיוון שזה עוזרת של הפריזירר, אבל דינסט זה עוזרת בית. שמנקה בבית, מי שמוריד את האבק, כן? אוקיי, תודה. תודה, סליחה, בלה. אוקיי, עכשיו, רגע, אני עוד צריך לענות לאנה משהו, שאלה על גוולט, כן? איך ויל, דו וילסט, ויל, אני רוצה, אתה רוצה, עכשיו, איך הוב גוולט, בזמן עבר, אני רציתי, דו הוסט גוולט, הוד גוולט. בלה, זה גמרנו עם הבית? כן. גמרנו עם הבית, אדם הבית הבא. Geleuchten hat Dämmelt sein Heutfarb wie Sonnenschein und sangen blond seinen Gewinn seine Haar. Und zwischen die Haar nicht kein Simen von Kleinwerk, aber dieser Dämmelt Gewinn, das ist wahr. יפה, מוזיקה מעולה בחריזה. שורה ראשונה תקרא עוד פעם. Geleuchten hat Dämmelt sein Heutfarb wie Sonnenschein. כתוב פרדי זונשיין? רגע. מה? כתוב פרדי זונשיין? וי זונשיין. לא פר. אוקיי, תרגום. Was heißt geleuchten? מי יודע מה זה? מהו שם הפועל? לייכטן. לייכטן. זה ציב זמן עבר. לייכטן, מה זה לייכטן, אדם, אתה יודע? כן, lighted. מואר היה פעם... לא. לייכטן זה להאיר. להאיר, כן. אז היה מאיר אורו? נכון, בדיוק. פעם היה אורו מאיר כמו the sunshine, כמו... איך אומרים שיין בעברית? sunshine. שורה שנייה. צבע, גוון אורו, הויט פאר. טוב, אנחנו מכירים את השיר הרומנטי, You are my sunshine. כן, נכון. שורה שנייה. הויט פארב. אדם. כן, הויט פארב, גוון אורו ולא צבע אורו? כן. בסדר. Und sangen blond seinen Gewinn, seine Haar. רגע, תהפוך את זה למשפט בפרוזה. Seine Haar ist Gewinn, seine Haar, seinen Gewinn. Seinen Gewinn, entschuldig. Seine Haar, seinen Gewinn, sangen blond. תרגום. שערותיו היו... כשיר, לא, זה מטאפורה, זנגן בלונג. נכון. זנגן, אני מניח שזה שירה? לא, זה זינגן, אבל זנגן זה הקמה, איך אומרים בעברית? שיבולים. זה למה? שיבולים. חיטה? כן,
שערו היה בלונדיני כמו שיבולים. זנגן שיבולים, כן. Und zwischen die Haar nicht kein Siemen von Kleinwagen. פה אני תופס אתכם. אני אומר שלא תדעו על מה מדובר, תנסה לתרגם. אחרי, אני הכרתי את המילה קליינוורג. אבל לא בהקשר הזה, אז בוא תנסה לתרגם מה שאתה יכול. אז בין השערות לא היה שום, או אין שום סימן של... קינים? של... קינים? מה זה סליחה? חיות קטנות. נכון, יהודית, זאת אומרת של קינים. קינים, זה אופמיזם, כדי לא להגיד קינים, כן? אומרים קליינוורג, הרי הקינים הם קטנים, קליינוורג זה יצורים קטנטנים, בדרך כלל אומרים את זה על ילדים, אבל בין השערות לא מתעלים ילדים, אלא קינים. אבא שלי לימד אותי, בארגנטינה אנשים, הארגנטינאים, הלא יהודים, כשהם היו מסתרקים, הם היו מסתרקים עם קו בצד, כן? זאת אומרת, חלק מהשיער הולך ימינה, נשאר קצת שהולך שמאלה, באמצע יש קו. ולזה אבא שלי סיפר לי, לא שאלתי אותו מאיפה הוא יודע, קראו לקו הזה, אתם מכירים שמסתרקים עם כף? כיום כבר אין דבר. שביל. סוקט. היו קוראים לזה שביל. שביל בצד. אז אבא שלי סיפר לי שקראו לזה לאוזנשטרסה. זאת אומרת, כביש של קינים. אוקיי. הלאה. הפן איזר דמולד גוון, דוס איזבור. תרגום. היה הוא אדון. כאן המילה פן זה יותר מאשר סתם אדון, אלא אדם מכובד, כן? אדון מכובד, דוס איזבור. זוהי אמת, דוס איז אמס. כן, ולמה הוא צריך להגיד את זה ככה? למה הוא צריך להגיד דוס איזבור, אדם? קודם כל זה מתחרז עם הור. בדיוק. אבל... כן, זה. שלמה, הבית הבא. למה הוא צריך להגיד את זה? בשביל החרוז? כן. אני גם מציע שזה קשור לזה שזה מילה שלא באה מלושן קוידש בשביל לייצג אמת. זה גם יכול להיות חלק מזה. ודאי, כי אנחנו מדברים על לא יהודי. ללא ספק. אבל אני חייב להגיד שקראתי את זה לפני הרבה שנים, 50 שנה. עכשיו שאני קורא, אני מאוד מתפעל. הרי הוא מתאר גוי. אז הוא משתמש גם בשפה שהיא מתאימה לעולם של המושגים של לא יהודי. כן. שלמה, הבית הבא. הפוילischen Tracht hat damals getragen, amits mit der Feder a langen Beinseit, wie binnen a Windstock arom seinen damals gewinn arom im die Bandinde. לא ארום, שוב, הבעיה שלך וו זה הוא ולא או. זה נגוון ארומים. ארום עם די בדיננדה לייט. אוקיי, שורה ראשונה תקרא עוד פעם. הפוילischen Tracht hat damals getragen. טראכט זה מחשבה. לא. זאת אומרת, מחשבה. לא. אני אפילו לא בטוח שאני יודע מה זה, אבל זה בגד. מי יודע מה זה טראכט בפולנית או ביידיש? זה to think. יש לזה כמה... לא, אנה. סליחה. שמי בלה טרכטנברג, אז אני יכולה להגיד לכם כמה דברים, אוקיי? יפה מאוד. בואו נשמע. טראכט כמובן, טראכט הגנצה נחט, זה חושב. כן. אבל לא פה. אבל יש עוד מובנים. טראכט זה גם סוג של מדים, לא של צבא,
מדים לאומיים של איזה קנטון בגרמניה או משהו כזה. איזה יופי. ומובן נוסף, טראכט זה גם רחם. נכון. אבל פה הכוונה היא לאותם כנראה מדים. זוהי פעם ראשונה בהיסטוריה של הוראת יידיש, שאדם שמשתתף בקורס מביא את עצמו כדוגמה כדי להסביר. אז כנראה אני לא מכיר את המילה, אבל טראכט, כמו שבלה אומרת, אני מניח שהיא צודקת מאוד, זה איזה מדים ייצוגיים, כן? אם אתם מוצאים את זה אצל ויינרייך או אצל ארכבי. תלבושת. במילון שני מתורגמת המילה כתלבושת. יפה. אבל איך הוא אומר? הפוילישר טראכט? כן, תלבושת. כן, זאת אומרת, תלבושת ייצוגית פולנית. הוטר גטרוגן, שלמה? הוא לבש בעבר. נכון. ארדמד גטרוגן. טרוגן זה לשאת או ללבוש. שורה שנייה. לבש. כן, לבש כן. בעבר. לא, אבל טרוגן בדרך כלל ביידיש זה לשאת. כן? לשאת תיק, לשאת אבנים, כן? בגרמנית, בזמן השואה, הנאצים היו מעבידים יהודים במחנות עד מוות, על ידי כך שהיו מאלצים אותם, באושוויץ למשל, לשאת מקצה אחד של המחנה לקצה השני, ללא כל מטרה, מיכל עם אבנים כבדות, ולמיכל הזה קראו טראגה, מלשון לשאת. אבל ביידיש גם אומרים טרוגן המלבוש, לשאת לבוש, כמו שתרגמת. שורה שנייה. אמיץ מתאפדר הלנגן beim Zeit. תראו. מצנפת עם נוצה. מה זה מצנפת בשבילך בעברית? כובע עם נוצה. כובע, כן. אז למה שתגיד כובע? לא, אבל מה שהוא מתכוון כאן זה לא כובע פשוט, אלא כובע חגיגי. אז כן, אני תרגמתי מצנפת. רגע. חגיגי זה בסדר, כי הוא מתאר אותו אחר כך מקושט. אבל כשאתה מתרגם, אני לא חולק עליך, רק שמה שמתכוון מוישה לייב הלפרין כאן, למילה מיץ, גם בגרמנית, אני מצטער שאני חוזר כל הזמן לאושוויץ. כאשר באושוויץ היו עושים אפל, מסדר, כן? אז אחת הפקודות שהיו נותנים לאסירים, מיצן אפ, ודאי שהם לא אמרו מצנפת למעלה, אלא מיצן אפ, איזה כובע שהיה להם, תרימו את הכובע, תורידו את הכובע, כן? אני מעדיף שנתרגם כאן כובע, שזה נראה כובע מיוחד, זה בהמשך. אז אמיץ הפדר עם נוצה. עם נוצה, שזה כבר קישוט, שלא כל אחד מן העם הולך ככה, כן? הלנגן beim Zeit, ושהוא ארוך בצידו. בצידו, ארוך. הפדר הלנגן. נוצה ארוכה, מה? הפדר הלנגן. כן, נוצה ארוכה, זאת אומרת שהיא בולטת מעל לכובע, בצד. וביnnen הבינשטוק ארום זנן דמלט. גם שורה הבאה, כי זה ביחד. וביnnen, סליחה? וביnnen הבינשטוק ארום זנן דמלט גבין ארום עם דה בדינן דה לייט. אני רק אעיר משהו. כן, בבקשה. ביידיש לעומת גרמנית אנחנו אומרים דמולט, ולא דמלט. נכון. אני לא רציתי לתקן, רציתי לתת לשלמה לקרוא ואחר כך לתקן, אתה צודק.
לא כתוב דמולט, זה ד' עין, נכון? כן. כן, דמולט. ודרך נוספת לזכור את זה, יש פה את התבנית חריזה, שהיא לא יושבת כמו שצריך, אבל אוטר דמולט גטרוגן, ארום זנן דמולט. לא, זה לא עובד, סליחה. cancel that. זה חוזר פעמיים. עכשיו, שלמה צריך להסביר את שתי השורות ביחד, כי יש פה אמירה ששתי השורות קשורות בה. ובינן, מה זה בינשטוק? אני לא יודע. מה זה בין? רגע, מה זה בין? דבורה. בינן? תנו לי להוביל את מי שצריך לתרגם. מה זה בין? בין אולי אתה זה לא... insect, who make the honey? אמרנו דבורה. בינן זה רבים של בין, כדבורים. בינן זה להתגנב. סליחה? בינן זה להתגנב. לא. בינן זה רבים של בין. בין זה דבורה, בינן זה דבורים. שמיאל. שלמה תמשיך לתרגם. בינן הבינשטק ערום. לא, אני לא יודע. מה זה בינשטק? שמיאל. ובינן הבינשטק ערום, כמו דבורים מסביב לכוורת? לא. דיבינן הבינשטוק, כמו דבורים מאורגנות בכוורת. כן, זה מה שאמרתי. אמרת מסביב לכוורת. כמו דבורים ככוורת, היינו אומרים הלאה. לא, אבל אם כתוב ערום, ערום זה מסביב. אבל זה לא ערום מה? מסביב למה? ובינן הבינשטוק ערום, זאת אומרת כמו דבורים מסביב, ולכן אמרתי תקרא שורה שנייה, כי שם אומרים לך מסביב למה. זה נדמת גבין ערום עם בדינה דנט לייט. כן. כמו דבורים ככוורת, זה נדמולד גבין היו אז ערומים מסביב לפן יבלובסקי, דיבדינן דה לייט. האנשים שמשרתים אותו. רגע, מה זה לייט? לייט זה אנשים. לויטה. כמו בגרמנית, פארן דה לויטה. כן, אלה שנוסעים בדרכים ואין להם מקום קבוע בתוך העיר. הקבצנים וכולי. תקרא עוד פעם את שתי השורות, כדי שהמילה ערום לא תבלבל אותך, כי היא שייכת למה שבא בשורה השנייה. ובינן הבינשטוק ערום, זנן דמלט גבין ערום עם דבדינן דה לייט. זנן דמלט גבין ערומים, כן, הקצנט זה על הערום. ערומים דיבדינן דה לייט. זאת אומרת, הוא היה פן מכובד, ומסביב היו המשרתים, כמו שדבורים של כוורת מסתובבים מסביב לכוורת, כן. סליחה פרופסור, שבין זה דבורה, בינשטוק זה... כוורת, הבית של הדבורים. כן, נכון, אול. בהייב, אנה, בהייב. כן, עכשיו אני... כן, אולפשטו. Heint ist allein schon ein Bienen zwischen Bienen. Sein Windstock ist so in Kaffeehaus die Kirche, nur anstatt mit Honig muss Nebech Jablonski mit etwas, was anderes beschäftigen sich. כן, כתוב יבלונסקי או יבלובסקי? יבלובסקי. כן, לא יבלובסקי. אוקיי. הבית הזה... allein schon הבין צווישן בינן, היום הוא בודד או... לא. לבדו.
איז אליין ביידיש הוא בעצמו, כן? אליין זה בודד, אבל לא כאן. כאן הכוונה בעצמו. איך אליין, דו אליין, אתה בעצמך, אני בעצמך. היום יבלובסקי איז אליין, הוא כבר בעצמו. דבורה בקרב דבורים. נכון, שורה הבאה. Sein Wildstock ist da in Kaffeehaus die Kirche. הכוורת שלו, נכון. היא כאן, במטבחו של לא, בית הקפה. לא, איזדו אין קפה-הויז. הכוורת שלו היא כאן בבית הקפה. כן. מהי הכוורת בבית הקפה? המטבח. מטבח. כי הוא חי, כנראה גם ישן במטבח. אין לו כנראה בית. גמרנו עם הבית השני הזה? לא, יש עוד שתי שורות. נו, איינשטאט mit Honig muss geben יבלובסקי. לא קלטתי את המילה, את שתי המילים הראשונות. נו, אונסטאט. אנשטוט, לא? אונסטוט, נכון. כן. נור אנשטוט. אני לא יודע מה זה נור אנשטוט מיטרוניק. משהו עם דבש, אבל... תקרא את השורה המלאה עוד פעם. נור אנשטוט. לא אנשטוט. נור אונסטוט. נור אונסטוט מיטרוניק. לא אנשטוט, תשמע את האקצנט. נור אנשטוט מיטרוניק. נור אונסטוט מיטרוניק. מוזנבך יבלובסקי. mit etwas, was anderes beschäftigen sich. אנשטוט, מי יכול לעזור לשלמה? במקום. נור, אבל במקום. אבל במקום דבש, הוא חייב לצערנו יבלובסקי, mit etwas was anderes עם משהו לגמרי אחר להתעסק, כן, להעסיק את עצמו. להתעסק. רגע, נבך זה לא לצערנו. לא, נבך זה לא לצערנו. לגבי המילה נבך, נדמה לי שפעם דיברנו, אבל אני כבר לא זוכר אם דיברנו, אז אנחנו נחזור על זה. קודם כל, אנה, את המומחית שלנו בפולנית, אני תמיד נותן לך את הטייטל הזה. מה זה בפולנית נבך? זה לא בפולנית, נבך זה כנראה, נבך זה מצ'כית. בצ'כית, נכון, אבל תנו לאנה לנחש על פי הפולנית שהיא יודעת, כי זו שפה ראשונה שלה, מה זה יכול להיות נבך. לא יודע. זה לא בחינה, זה סתם משחק. מישהו אחר יכול לנחש מה זה נבך? כשאומרים על מישהו שהוא נבך, אתה מתכוון לזה שהוא מסכן. שלמה, אנחנו לא מתרגמים את המשמעות הכוללת. אנחנו מתחילים קודם להבין את התרגום המילולי הכי קרוב לשורש של המילה. זה שהוא מסכן, ודאי שהוא מסכן, אבל למה הוא מסכן? זה טמון בתוך המילה. אנה. כן. מה זה, גם בפולנית, נהיה בוך, או נהיה בוג. אין בפולנית? אל תגידי. ניבו זה heaven. ניבוג? מה זה? אני לא יודע, ניבוג. איך אומרים? ניבוגה? ניבוגה? somebody who is poor? תשמעי, בפולנית אומרים בוך ויסוקי פנדלקי.
no tak. נכון? כן. נכון. ייבוגה, it's somebody, כן, נכון, ייבוגי. כי האדון, אלוהים גבוה, והאדון רחוק. ייבוך זה ללא אלוהים. כן, נכון. אדם בפולין או ברוסיה, שאין לו אלוהים, הוא מסכן. משם באה המשמעות של מסכן. נבך זה נייבוך, זה אדם שאין לו אלוהים, ולכן הוא מסכן. הבנתי. אוקיי? טוב, אז עכשיו תקרא עוד פעם את השורה עם הנבך. עכשיו סליחה פרופסור ניבוגה, it's ancient, the words. The new generation will not understand anymore. Because the new generation is not Catholic. They don't understand theology. That was in the village. This was the proverb in the village. So it means that I am not the new generation. למה in the village? למה בכפר? כי כשאדם בכפר הפולני או הרוסי הלך לו לא טוב והיו לו צרות, אז הוא אמר, אלוהים גבוה והאדון שיכול להציל אותי רחוק. מה אני עושה? אני מסכן. אין לי מי שיגן עליי. לא אלוהים ולא האדון שאני חי מידו שהוא נותן לי את העזרה. כן. זוהי מנטליות של כפריים בפולין או ברוסיה. אני נולדתי בבית חולים יהודי בבונוס איירס, אז אני יודע את זה מזה שלמדתי, לא מזה שאני כפרי וסלאבי. תקרא עוד פעם, שלמה, בבקשה, את השורה עם הנבך. נור איינשטט mit Honig muss לא, geben... לא איינשטוט, נור איינשטוט. אונשטוט, סליחה. לא אונשטוט, נור... אתה למד את המוזיקה פעם, שלמה? נור אונשטוט mit Honig... לא אונשטוט, אנשטוט. את האקצנט אתה שם על הטוט. mit Honig muss Nebech Jablonski mit etwas, was anderes... mit etwas, was anderes beschäftigen sich. כן. רק, זאת אומרת, במקום זאת הוא צריך דבש? לא, לא, אתה תנסה לתרגם לפי הטקסט. נור אנשטוט, מה המילה אחרי אנשטוט? mit Honig. במקום עם דבש. במקום דבש, יבלונסקי... לא, עם דבש. לא כתוב דבש. mit הוניג. במקום עם דבש. במקום עם דבש. המילה הבאה ביידיש? נבך יבלונסקי חייב יבלונסקי המסכן. נכון. בשפטיקן זיך. הוא חייב להעסיק את עצמו עם משהו. נכון, משהו אחר. טוב. אנחנו מתחילים סיבוב חדש שכל אחד קורא בית. שלמה גנב לנו בית וקרא 2. אוקיי. לא. בסדר. יש עוד רבע שעה לשיעור. עוד רבע שעה. יהודית, את יכולה? אם את יכולה. סגרה את המיקרופון והמצלמה, היא שלחה הודעה. שמה? איתנו, אבל היא סגרה את המיקרופון והמצלמה. אבל היא שומעת, אני מקווה. כן, כן. כן, אני מניחה. אוקיי, בסדר. אז אדם, תתחיל אתה הבית הבא. גשיר מוזר ושן ונשלן קרטוף. לא, גפיר, גשיר. גשיר. שמעתי גפיר. כן, גשיר. אני אנסה בלי המיקרופון הזה. גשיר מוזר ושן ונשלן קרטופליאס. קרטופליאס. לא קרטופליאס, לא פורטפוליאס, קרטופליאס. קרטופליאס. גשיר מוזר ושן ונשלן קרטופליאס. Sein Rock ist
Sein Rock ist nicht nahe und nicht ganz ist sein Hemd. Sein Essen ist das, was die Gästlosen über. 3 Jahre schon azoi do in Land in der Fremd. יופי של שירה מחוררת. שורה ראשונה. Geschirr muss waschen und schälen Kartoffelies. Kartoffelies. לא קרטופליס, קרטופליס. תראו. geschirr, אני מניח שזה קשור למילה שיעור. שיעור. לא, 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 לא. כלים. גשיר זה כל הכלים של המטבח, של האוכל, כן? כלים. הוא צריך לשטוף את כל הכלים. נכון. ולהשרות תפוחי אדמה? לא להשרות. לקלף תפוחי אדמה. נכון. Sein Rock ist nicht nahe und nicht ganz ist sein Hemd. התיק שלו זה רוק? לא. רוק זה הבגד העליון, ומכיוון שהוא עובד במטבח, אז ודאי יש לו איזה חלוק כזה, כן? החלוק שלו. הסינר שלו? כן. או סינר? הרוק, אני לא בטוח שזה סינר, זה בגד יותר ארוך. הייתי אומר החלוק. אפשר לחפש במילון, נראה איך מתרגמים רוק. זה בגד עליון. רק לא להתבלבל עם רק. החלוק שלו איננו חדש. נכון. והוא נישט גנץ ולא שלמה היא חולצתו. נכון. Sein Essen ist das, was die Gästlosen über. האוכל שלו הוא מה שהאורחים או הסועדים... ה-leftovers, כן. כן, משאירים. כן. 3 Jahre schon azoi do in Land in der Fremd. כן. 3 שנים כבר כך בארץ הזאת, פה בארץ, בגלות, לא גלות. בניכר. בניכר. כן. אנחנו לא יודעים איזה ארץ, אבל לא בפולין. הוא כנראה אולי בניו יורק. הרי הספר נקרא ניו יורק. מה? Die Vereinigte Staaten, nicht das sei? Vereinigte Staaten. אנחנו היום שומעים כמה Vereinigte Staaten. אוקיי. הבית הבא, בלה. Okay, verjagt von sein Heim hat Jablowskin die Roja. Die Ruja, לא רוז'ה, Ruja, נכון. Die Ruja. Das Weib von sein Chaver, was hat geliebt. Getrei zu ihr Mann ist gewähnt. Getrei zu ihr Mann ist gewähnt jene Ruja. Und das hat Jablowskin gor bitter betriebt. אוקיי, שורה ראשונה תקראי עוד פעם ואז נתן. Verjagt von sein Heim hat Jablowskin die Ruja. תרגום. ויבלובסקי פריוגט זה רדף או... לא. גירש? גירש? גירש, כן. יבלובסקי גורש. גורש או גירש? גורש. גורש. תנו לבלה לבד. על ידי רוז'ה או... על ידי רוז'ה, כן. על ידי רוז'ה? יבלובסקי גורש על ידי רוז'ה פון זיין היים. אוקיי. את יודעת מה? את יודעת מה? כן. עכשיו, תהפכי את השורה השירית לשורה בפרוזה, תשחקי עם המילים ותעשי משפט פרוזה. רוז'ה זה בלומן? גרוז'ה זה שם, רוז'ה זה שם, זה רוזה, זה שם שנקרא פולניה. כן. רוז'ה hat verjagt Jablowskin von sein Heim. פרפקט, מדויק. עכשיו זה מובן.
שורה שנייה. רוז'ה גירשה את יבלובסקי מהבית שלו. לא מהבית, היינו אומרים מארצו. הכוונה היא מפולין. אוקיי. Das Weib von sein Chaver, was hat geliebt. היא הייתה אשתו של חבר שלו, כן. שהוא היה מאוהב בה. נכון. לא בא, שהוא היה בא. השורה השנייה, כמו אצל מוישה לייב הלפרין הרבה פעמים, מסבירה את השורה הראשונה. מדובר שהוא היה מאוהב בה. זוהי טרגדיה פולנית. הלאה, שורה הבאה. Getreu zu ihr Mann ist gewesen jene Ruja. תרגום. נאמנה לבעלה הייתה אותה רוז'ה, למרות שינה זה קצת כזה לא מאוד חיובי. מה את אומרת? ודאי שלא, אבל הינה רוז'ה זה לא מפני שזה לא חיובי, אלא מפני שזה אולי בלשון טרגדיות פולניות. אוקיי. אולי. מה טרגדיה פולניות? מה זה טרגדיה פולנית? אני כפולני ידוע רק מנחש. תראו, למה אני אומר טרגדיה? הרבה דרמה, אנה, הרבה דרמה. הרבה דרמה, ורגע אחד, ואני רוצה להסביר לכם. טרגדיה פולנית, כשאני אומר טרגדיה פולנית, זה יותר טוב מטרגדיה אוסטרית. טרגדיה אוסטרית בעניינים האלה, ואני תמיד אומר, בדידי הווה עובדה, זה קרה איתי, לא הטרגדיה, אלא הסיפור. היה לנו, יש לנו, כן? לא, היה לנו זוג אוסטרי, חברים טובים, שאיתם אני וטובה אשתי היינו מטיילים בכל אירופה. היא הייתה לא יהודייה, מאיזה כפר באוסטריה, הוא היה יהודי מלייפציג, והוא אחרי השואה התחתן איתה, ופגשנו אותם בקליפורניה כשהייתי בשבתון, ונעשינו חברים טובים. היא הייתה היסטוריונית, והוא היה פרופסור ללשון וספרות אנגלית בקליפורניה. כשהיינו בקליפורניה הכרנו אותם. עכשיו, לה, פרידל היה שמה, היה בית שירשה מהאימא שלה בכפר באוסטריה, שם הכפר הוא מוסינס, כפר שיש לו רק 8 בתים, זה כל הכפר, בקרינתיה, שזה לא רחוק מהגבול האיטלקי, ונסענו אליהם הרבה פעמים, ובילינו שם. בבית שלה, בכפר של 8 בתים, 30 מטר מהבית, עבר נהר מים שירדו מן ההרים באוסטריה, נהר עבר ליד הבית, וכל הלילה שמעת בול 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 את הנהר הזורם, ובהתחלה חשבתי שזה לא ייתן לי לישון, לא, אתה מתרגל. ולמה אני מספר לכם את זה? מפני שפרידל, היא הייתה היסטוריונית, והיא הכירה כל בית בכפר הזה של מוסינס, 8 בתים. היינו מטיילים בהרים שם, בקרינתיה, והיא הייתה מספרת לנו, שחיי האישות באוסטריה, באזור הזה, היו כאלה, שאם אתה עושה אנליזה גניאלוגית, יכול היה לקרוא שאדם אחד בכפרים האלה הוא הנכד של עצמו. למה? כי חיי האישות
הם היו כל כך לא מוסריים, שכל אחד שם הוליד ילדים עם כל אחד אחר. בסוף יכולת לצאת הנכד של עצמך. בסדר? אז עדיין בפולין הטרגדיה היא קטנה לעומת דברים כאלה באוסטריה, בערים שם. במוזוגן, כן, כן. מוישה לייב הלפרן, כן. בעצמו, למרות שהיה גליציאנר, כן. בילה הרבה מאוד זמן בווינה, באוסטריה, לפני שבא בדיוק. לאמריקה. בדיוק. הוא הכיר את העולם הלא יהודי, כן, הרבה יותר ממה שאנחנו מכירים. אנה אולי מכירה יותר. עד כמה, אנה, יש לך קשר בפולין עם לא יהודים? אנה? כן, כן, אני פה, אבל אני לא הבנתי הכל. כמה יהודים עכשיו... לא, השאלה שלי היא, הסביבה הסוציאלית שלך בוורשה, הם הרבה יהודים וגם הרבה לא יהודים, או שאת רק מסתובבת בקרב יהודים? עכשיו יש לנו, זה לא הרבה, יש קצת לפני 68 במרץ, כן. אבל קצת. כן. יש the new generation who discover, כן. like me, I am in the Beit Knesset, we are the group, we know each other, כן. אבל זה לא הרבה, לא, זה יש... השאלה היא, את פוגשת כן. הרבה לא יהודים בוורשה? את פוגשת הרבה לא יהודים? חברים, אנה. כן. יש לך חברים לא יהודים? כן, נכון, הרבה בוורשה, יש בסינגוגה, בבית כנסת יש לנו בגרופ, יש לנו קבוצה, כמו קבוצה. כן, אבל השאלה היא, בבית הכנסת יש הרבה לא יהודים? יש הרבה, אבל זה לא מחורשים בוורשה, זה יש כמו דיפלומטיה, כמו תאיר, זה טוריסטי. לא, אני מדבר על אנשים שאת מכירה, אישית, פרסונל. אישית, זה לא הרבה, זה יש, זה ג'ורנליסט, זה פוליטיקס, כן? אנה, יחיאל פרקט אויב, דו קנסט אסך ניטין, ניט-אידן. 40, we are קבוצה 40, 50. Aber ihr seid nur Iden oder euch nicht Iden? Iden. Ja, aber Jechiel hat gefragt wegen nicht Iden. Ob die hast nicht jeden Freunden. אמרים. כן, אני הבנתי, אבל עכשיו כן, נכון, אבל זה לא אסוציאציה, it's difficult because some of them we are not the friends, we know each other. The friends זה קשה, because when the subject is coming to the Jewish subject, it's better not to touch. נו זהו, זה בדיוק מה שאני שואל. זאת אומרת, יש לך יותר חברים יהודים ופחות חברים לא יהודים? זה פחות, כן, אני יש יהודי חברים, זה לא יהודים גויים, יש, אבל זה אנחנו לא מדברים על היסטוריה, על פוליטיקה ב-68 מרץ, בסדר, הבנו. זה subject delicate. אז ich habe Chaverte, was lernt sich Jiddisch in Hebräische Universität. כן. Von Warsche, und sie ist a Nicht-Id. Und ihr Jiddisch ist a Sach bessere von ihr Englisch. כן. כן, יש לנו בברצלב, בוורשה אוניברסיטת, נכון,
אבל למשל, אני דיברתי פה, שאני גמרתי בוורשאו, זה צנטרום יידיש שפרח. כן, אבל זה, my teacher was not Jewish. She spoke very well Yiddish, but I didn't learn as I can learn here. It's nuance. אני רואה זאת ניואנס. פרופסור, למשל, she was teaching very good to speak, but without the feeling and without the background. Very interesting. Okay, without the cultural background. כן, נכון. זה דם, זה לא דם, זה לא שורשים. קצת ניואנס. אוקיי. אנחנו גמרנו היום זה יום רביעי, להתראות ביום שני הבא. יש לנו בפולין, סליחה, יש לנו לוקדאון בפולין. מה יש? היום, לוקדאון. Willkommen zu dem Verein. טוב, בסדר. Enjoy. כן, זייט גזונט. שלום, תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה רבה, זייט גזונט.